שלום ותודה שהצטרפתם אל השמיסר, אנחנו מוכרים סכיני בשר. זה החלק של הכתף. אני גם אראה לכם איך הסכין חותך את חד. אני אפרוס אותו שיוכלו למלא בו אורז. לגלגל. אוקיי, קצת חתכתי אותו, אבל לא משנה. טעיתי פה, לא הייתי אמור לחתוך אותו לגמרי, אבל לא משנה, זה הולך לתנור, יש פה קצת שומן, צריך להוריד שומן, במקרה הזה יש יותר מדי שומן, את השומן אני מפריד, כל אחד יעשה איתו מה שהוא רוצה, זה הולך לתנור, שומן יותר מדי, אוקיי, זה הולך לתנור, גם שומן זה טוב קצת לתנור, כי הבשר התייבש, אז צריך להשאיר שומן. כל אחד יכול לחשוב שזה קצת יותר, קצת פחות. אוקיי, כל הרעיון של בשר טלה או כבש זה השומן. אוקיי, אני אשאיר את זה ככה, זה טוב. זה פה יש לי יותר מדי שומן. אופס, עף לי. פה אני אוריד לו עוד טיפה, שלא יאכלו הרבה שומן. את השומן אני מפריד להם בנפרד. זה הולך לתנור. אם יצא לי חתיכה לא יפה, שם את זה בתנור, רוזמרין, כל מיני דוואוין. וזה אני ממלא את זה באורז או כל מיני דברים כאלה, ומגלגל את זה. אפשר לעשות את זה ככה, ואז לחתוך את זה לפרוסות.